גלעד, אני תלמיד של הרב אדם סיני מזה 17 שנים. מאמרי הסולם הפך למושג לאחרונה, בזכות שבעל הסולם ראה בהתהוות של עם ישראל בארץ ישראל ורצה לתת להם את המצפן הערכי. ומאמרים האלה נתנו לנו בסיס נפלא להשקפה היהודית שלנו, כדי שנדע מהם גבולות הגזרה, על מה אנחנו בכלל מדברים, מה הכיוון הכללי של התנועה. יהלום גדול, שלא משנה מאיזה זווית, תשים עליו את מבטך, הוא מאיר לך, הוא יפה. הוא מאיר את המציאות של העולמות העליונים, דרך כל הפרטים השונים שיש בעולם הזה, דברים כאלה שחשבנו שיש, דברים כאלה שלא ידענו שיש. בעל הסולם נותן לנו את כל זה. זה לא רק לגשת ללמוד השקפה. אלה שצריכים לבוא מוכנים להבין את השפה של בעל הסולם, כדי לבוא איתו ולהתחכך אחרי תהליך הכתיבה שלו, ולהבין מזה דברים הרבה. גם להתחבר לחזון של בעל הסולם, לתורתו, וגם להיות החוקר, כי הכתבים האלה התפרסמו ממש לאחרונה.